אי תשלום עבור שעות עבודה נוספות אינו הבעיה היחידה איתם נאלצים להתמודד מאגרי העבודה בענף הסיעוד. כבר בתחילת המסע שלהם לישראל, הם נאלצים לשלם דמי תיווך הנעמדים באלפי דולרים. סקר חדש שערכה עמותת קו לעובד מצביע על עלייה חדה בסכומי התיווך שמשלמים העובדים לחברות כוח אדם. בחודשים פברואר מרץ ערכנו סקר בקרב עובדים שהגיעו לקבל ייעוץ בקו לעובד. הסקר מנה 835 עובדים ועובדות שהגיעו אלינו. אנחנו רואים כאן עלייה מאוד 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 חדה במהלך השנים. אם ב-2007 כדי להגיע לעבוד בישראל שילמה עובדת או שילם עובד סביב 6,000 דולר, אנחנו יכולים לראות איך ממש בחמש שנים זה זינק לסכום של כמעט 8,400 דולר עבור עובד. על אף שתשלום דמי התיווך אסור על פי החוק, עובדים רבים משלמים אותם כאן בארץ מתחת לאפה של המשטרה. לצערנו, אם אנחנו לא נקבל תלונות, עדים, ראיות, בסופו של דבר לא נוכל להגיע להליך פלילי ובסופו של דבר להרשעה בדין. וחשוב להעביר את הנקודה הזאת, כי יש פער מאוד מאוד גדול בין סקר אנונימי שממולא לבין אדם שמגיע למשטרה, מעיד, מתעמת ומה שנקרא מוביל לראיות ובסופו של תהליך לכתבי אישום.